עיסאוויה, כפר פלסטיני צפוף, שוכן על מדרונות הר הצופים ובו גרים כ-23,000 תושבים. על עתודות הקרקע של הכפר, העירייה מתכננת להקים את הגן הלאומי מורדות הר הצופים. זאת במקום בתי ספר ותשתיות לרווחת התושבים. האדמות האלה זה שייכות למשפחות הפרטיות של עיסאוויה. התוכנית של העירייה לקחת האדמות האלה בשביל להגיד רוצים לעשות בו גן לאומי. לפני כשנתיים אושרה תוכנית הגן הלאומי על ידי הוועדה המחוזית, למרות התנגדותו הנחרצת של השר אמיר פרץ, אז השר לאיכות הסביבה. בתגובה הגישו התושבים ערער, וכתוצאה הוקפאה תוכנית הגן הלאומי עד אשר יובהרו צורכי התושבים. בסדר, ייתנו לנו לבנות גן, ייתנו לנו לבנות בתי ספר, לבנות דירות לצעירים שלנו, חסר לנו אדמות לבנות לתושבים של עיסאוויה, אבל לא להגיד רוצים לבנות גן לאומי ואין לנו איפה לגור. דפקו על הדלת כמו לא יודע מה. וואלה רב, אני הלכתי, פתחתי את הדלת, ראיתי בערך 200 עם כלבים, עם זה, עם זה. אמרו לה, תצא מהבית, תיקח משהו, מה שחשוב לך ותצא מהבית. אמרת לו, מה אני אצא, למה? אמר לי, אנחנו הורסים. ביתו של טארק הנמצא באטור, הכפר הסמוך לעיסאוויה, ובתים נוספים הגובלים בשטח המיועד לגן הלאומי, נהרסו על ידי עיריית ירושלים כהכנה לגן. הכל על הזבל, דרכו אותם למטה. תראה, מתי? טארק וארבעת ילדיו מתגוררים עד היום בשטח ההריסות, אך עשרות משפחות נאלצו לעזוב לאחר שנותרו ללא קורת גג. בנוסף להריסת בתי התושבים, עקרה העירייה גם בוסטן בבעלותו של תושב עיסאוויה. עץ זית, עץ תפוחים, עץ סברת, עץ אסקדין, ענבים, מכל נענע, מרמיה, זעתר. אתה מכיר מה זעתר? היה כאן מקום. מה זה העץ הזה? זה זית. עץ זית, חבל, חבל, זה עץ זית. ככה יקרה לו? את הבוסטן, שהיה על האדמות של עדנן, אשר הסתרע על 8 דונם, עקרה רשות הטבע והגנים בטענה שהוא שימש כמסווה לאתר פסולת. מאז שאני מסתובבת בשטח, יש שם בוסטן. אז אם מתחתיו יש פסולת, אז מה זה אומר? אז הנה, אז יש שם בוסטן עכשיו. לידו, צמוד במרחק מטר. יש שטח גדול מאוד מלא בפסולת של בניין שהוא לא בוסטן. במקום שרשות הטבע והגנים תצביע לעירייה על המפגע הסביבתי האמיתי, הרימות פסולת האפר שם, אז משום מה הצביע על הבוסטן. זה נשמע כמו טעות בזיהוי, אבל זה כנראה לא. אבל פסולת, איך אתם נגעים בעצים? למה מקרקים את העצים? במקום לבדוק לעומק את צורכי התושבים, נוקטת עיריית ירושלים במהלך משפטי שעוקף את הקפאת הגן הלאומי. העירייה השתמשה בסמכותה לבנות גינות ציבוריות, וכך ביוני 2015 הציבה שלטים עליהם צווי גינון. שלט על בזנת, ניירות מודבקים על קרטון ביצוע, שאומרים שבהם יש איזה תחום שבתוכו, שהעירייה מודיעה שהיא הולכת לגנן. העירייה משתמשת בצווי הגינון כהסוואה לכוונתה האמיתית לקדם את בניית הגן הלאומי. בעוד עיריית ירושלים קובעת עובדות בשטח ומכינה את השטח לגינון, תושבי עיסאוויה, בסיוע עמותת במקום, עותרים לבית המשפט בכדי להוציא שוב צווי מניעה. סוג של התנחלות ירוקה, זאת תפיסת קרקע, הלאמה של שטח, לא באמצעות שכונה או התנחלות, באמצעות גן לאומי. הפרדוקס בלעקור בוסטן בשביל לנטוע גנים אינו מובן לעדנן, אך לצופה מהצד כוונת העירייה ברורה.